שלום לכם ילדים מתוקים, שמי צ'פצ'ולה. איזה כיף שאתם כאן. אתם יכולים לקפוץ איתי להרפתקה קטנה? כן? מצוין! אז בואו נקפוץ על זה. א', ב', ג', ד'. כל הכבוד! שחור, חום, אפור. דו, רה, מי, פה, סול, לה, סי, דו. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. אני קופצנית, צבעונית ומצחיקולה, ומה הכנתי בשבילכם? הכנתי טרמפוצ'ולה! כן, טרמפוצ'ולה, שמעתם נכון מאוד. זה המשחק החדש שלי, משחק אנימציה אינטראקטיבי, חינוכי, מקפיץ במיוחד, שמשלב תנועה ולימוד. כן, זה יגרום קצת לילדים שלכם להזיז את הטוסטוס, אז תקפצו על זה. להתראות!